בואי מותק, בא לי אחי, להכיר. נו מה, אין משהו יותר איכותי במחזור הזה? בתוך שכונת מצוקה קטנה עומד מבנה ורוד מוזר, לא ישיבה ולא מדרשה, לפי הרישומים המקום נסגר. 6 שנים שנראות בי מיותרות, הרב נחשוני לא משתחרר אל יקים ממנו של עבוד על רגליך. חוזה מושך בחוטים ושפגר מדבר עם אלוהים. התלמידים נושרים כמו השיער של רובע, מחזור מסיימים 6 שנים אין כלום ביד, עפים מכאן ולא רואים את בעיה. זה נגמר, אין יותר בעיה. אל חדה תפס איזה ג'ור וברח, הבית ספר גמור והבגרות בפח. אם לא ישנו פה גישה, אני נשאר במחששה. הכל הולך ונראה לי סתם פתאום.